קניות מפליינג טייגר. מי שלא יודע, פליינג טייגר זו חנות שאני פשוט אובססיבית אליה בקטע מבחיד. בואו נתחיל. הפעם לא קניתי הרבה דברים, למרות שזה מאוד מפתיע אותי, כי בדרך כלל אני קונה מלא. אז יאללה. אוקיי, אז קניתי כאלה משקפיים. הם כאלה פשוט סטייל. קניתי כזה חמוד שזה בעצם מניפה כזאת, שהיא כאילו לא מדמיין מניפה, אבל זה ממש מקרר. אתם רואים? או זה פשוט עושה רוח טובה. וזה גם כאילו מצטמצם לגודל כזה, ואפשר לתלות. יש יותר טוב מזה. אוקיי, קניתי שטיח של אבוקדו. בואו נפתח אותו. יואו, אימא'לה, איזה חמודיק! אני בטח! יואו, איזה חמוד! זה כזה חמוד ויפה! הנה, לדוגמה ככה זה נראה, זה כאילו יותר, כאילו, זה כזה לא יותר גדול ממה שציפיתי, וזה גם לא יותר קטן ממה שציפיתי, זה כאילו, בול מה שחשבתי שזה יהיה, כאילו לא חשבתי שזה יהיה עכשיו ענקי. ולגולת הכותרת, שאני יודעת שזה יכול להיות ממש ממש מיותר, אבל וואו. אוקיי, זה תרנגול. עכשיו, זה לא סתם תרנגול. חכו רגע. אוקיי. וחכו. אם חונקים אותו, הוא צורח. תירגע. קיצור, וואו, זה פשוט הקנייה הכי שווה שכאילו קניתי. וזהו, ביי יוש.